בוא. מה מספר טלפון, אדוני? 050 50 50 4246. בוא תחתום פה על שקיבלת הזמנה לדין. לא, אני לא חותם, אני מקבל את זה. מה פתאום? הוא היה בצומת, הוא היה. אתה מבין? ואני יצאתי. עוד לא, אפילו לא הספיק לצאת, הוא לא הספיק. אז על מה אני... זה לא פייר מצדך, אבל לא משנה. אתה, איך אומרים, מאמינים לך יותר מאשר לאזרח הפשוט, אבל זה לא משנה. אני מודע לזה. פה כתוב לתשומת לב הנאשם, האפשרויות שעומדות בפניך מפורטות בצידו השני של דף זה. 100%. זאת הזמנה לדין ב-15/2/2012, שעה 8:30. 100%. שופט תורן, שוקן 25. זה דבר ראשון. עוד לא סיימנו. 100%. בוא תחתום על דבריך, אדוני. שמה? על דבריך. מה זאת אומרת? מה שענית לי, תחתום בבקשה. מה עניתי לך? מאיפה אני יודע מה אתה זה? הרכב האדום היה רחוק ממני, אני ראיתי, אני רואה אותך כל בוקר, אני נתתי זכות קדימה. בסדר, אני לא רוצה לחתום, אני אחתום שם, מה, אני לא מבין אותך. מה אני? מסרב לחתום. אתה נותן לי פתק. בפניו. אני יודע. דבר נוסף, אדוני. מה? איפה ראשון רכב, אדוני? אני אביא לך אותו, ישב טוב בבית כנראה, הבאתי לך את הראשון נהיגה. בבית? כן. אין בעיה עם הטסט? אין בעיה, כלום. זה אוטו חדש. לא... בוא תחתום פה, זה רישיון נהיגה זמני, אני לוקח לך את הרישיון נהיגה. למה? לשימור לפסילה ל-30 יום. למה? אבל כי למה? אתה מסכן את התנועה, אדוני. אני מסכן את התנועה? אדוני, אתה תדון איתי על זה. בסדר, אוקיי, אני לא חייב לחתום לך, אבל אין בעיה, בסדר. זה רישיון נהיגה שלך. נו, מה רישיון נהיגה? אתה לא תוכל לנסוע עכשיו. זה עכשיו רישיון נהיגה זמני, עד למחר אתה בא לשימור בפני קצין. הוא יחליט אם לפסול לך את זה ל-30 יום. אבל בסדר, אז אני אבוא לשם, אני לא רוצה לחתום על דברים שאני לא רוצה. אני לא יודע מה אתה מחתים אותי. אני לא יודע מה אתה מחתים אותי. אז אני מסביר לך. אני אתן לך את הרישיון נהיגה, אני לא חותם על דברים, נו. תחדד את אוזניך, אדוני, ואת אבל אני מבקש ממך, אני לא רוצה, אני פוחד לחתום. אני לא חותם על כלום, אני אתן לך את הרישיון, אין בעיה. אין לי בעיה. אני יודע על מה אתה מחתים אותי? אבל אני מסביר לך. עזוב אותי, אתה מסביר לי, חבר'ה, אני לא יודע מה אתה מסביר לי. אין בעיה. מה, אני שם עומד... שלום, אדוני, אני הקשבתי לך עד עכשיו, אתה לא רצית להקשיב לי? אני עומד שם, אני רואה אותו בצומת, אני הקשבתי לך, אתה לא מעוניין להקשיב לי. אני מעוניין, דבר, אין בעיה, למה? דבר. אתה מתפרץ לדבריי. דבר, מה? דבר, בבקשה, תגיד לי רק. אבל עד עכשיו לא אמרת לי כלום. סיימתי. אבל לא אמרת לי. סליחה. אז תגיד לי מה עשיתי? תגיד לי, בבקשה, אין בעיה. תן זכות קדימה לתנועה בדרך החוצה שלפניך. אדוני, שלום. אבל עצרתי. שלום, אדוני. אבל הוא היה בצומת בכלל, הוא לא היה לידי. שלום, שלום. תודה רבה לך. זה לא יפה מה שעשית, תדע לך. אבל זה לא יפה מה שעשית. תגיד את זה בבית המשפט. אבל הוא היה בצומת, הוא היה בצומת. בבית המשפט, אדוני. אבל הוא היה בצומת. הוא לא היה לידי אפילו, כשאני נסעתי הוא היה אחריי. אדוני, אין לזה תועלת. בבית המשפט תטען את הדברים האלה. אתה יודע ש... יש בית משפט, אדוני, אתה מוזמן לבית משפט, תטען את הדברים האלה. אתה לא מוכן להגיד לי גם כן, נכון? איפה הוא היה? זה שאתה מראה לי, אבל איפה הוא היה? אבל איפה הוא היה? הוא היה בצומת. אני כבר 5-6 פעמים מנסה לדבר איתך, אי אפשר לדבר איתך. תגיד לי, אבל אתה לא אומר לי. אני רק אומר מילה, אבל אתה רק מראה לי את הפתק. תגיד לי מה עשיתי. תגיד לי מה עשיתי. אדוני, שלום, בבית המשפט אני אגיד לך. זה כתוב. שלום. זה לא יפה מה שאתה עושה, זה לא יפה. לא יודע מה הנקמה שלך אליי. אני לא מכיר אותך, שלום. נכון שאתה לא מכיר אותו, אבל מה הנקמה שלך אליי? שלום. תודה. בטח.